אני ממליץ בחום לב על חברת פלטינום מיסים בשיתוף פעולה בתשלום המיסים על ידי כרטיסי אשראי שלא יכבידו על תזרים המזומנים בבנק. שלום, אני חזי קרן, ממליץ על פלטינום כי יצא לי לפגוש ולדבר עם הרבה בעלי עסקים שעושים שימוש ומרוצים עד הגג. כמעט ואין חלופות דומות בשוק בתנאים שפלטינום מציעה. שלום, שמי אלון רוטנר, אני מנכ"ל סילבר ניקיון כרטיסי אשראי. רוצה להמליץ לכם על השירותים של פלטינום מיסים. אני יכול להגיד לכם בפן שלנו מבחינת השירות ועד חוויית הלקוח, זה כלי פיננסי מעולה, מלקוחות ועד מייצגים ורואי חשבון, לעזור להם תזרימית בכל מה שקשור לפריסת התשלומים. השירות נותן ערך מוסף, כלילות, יעילות בצורה טכנולוגית, מומלץ בחום. רק פלטינום מיסים מאפשרת לך לפרוס את תשלומי הדיבידנד שלך בכרטיסי אשראי עד 24 תשלומים, ליהנות מהטבות רבות. אסף שדה, אני רואה חשבון ורוצה להמליץ בחום על פלטפורמת התשלומים פלטינום. הפלטפורמה מאפשרת תשלומים לכל רשויות המס. ניתן להשתמש בכל כרטיסי האשראי, לרבות צבירת נקודות בפלייקארד. מאחורי הפלטפורמה עומדת חברה אמינה עם מוניטין ארוך זמן של שנים בתחום המימון. לחברה קיים שירות לקוחות שמסייע בפתרון בעיות שכמעט ולא קיימות בשוטף. אני ממליץ בחום להשתמש בפלטפורמה ושיהיה לכם בהצלחה.